בערב הזה, עכשיו הזה. אז עוד רגע אני אדבר על הנושא שלנו, אבל לפני זה בכל זאת, כמה מילים מקדימות אישיות. רגע לפני השחרור מצה"ל, התייצבתי נרגש בשערי הפקולטה כסטודנט במשרה מלאה לראשונה לשנה ב', כשהשיעור הראשון בה היה שיעור ממני בדיני חוזים. השנה הייתה 1986, והלימודים בפקולטה היו ברובם דוקטרינריים. אני כבר ידעתי שאבלה את חיי מקצועיים במשפט, וכבר קיוויתי שזה יהיה במניין הזה, אבל במבט לאחור אני לא בטוח שהבנתי עד הסוף למה. הקורס של מני בחוזים נתן לי את התשובה. חוזים הבנתי, זה הרבה יותר מעסקים, ודיני חוזים זה הרבה יותר מפלפולים טכניים. דיני חוזים והמשפט בכלל משוקעים בערכים, משקפים ומעצבים חברה, מחייבים הכרעות נורמטיביות, גם אני מכיר, ואחראים על הפעלת הכוח הכופה של המדינה. מני היה המורה הדומיננטי שלי בתואר הראשון, והוא ליווה אותי בעצה ובתמיכה גם בלימודים המתקדמים, וכמובן שגם בשנים הראשונות כקולגה בפקולטה. הוא גם היה רול מודל לאיך עושים זאת נכון, איך ניתן להיות משפטן שהוא אינטלקטואל, ואיך נכון לשקע בעבודה התיאורטית על המשפט תובנות מתחומי דעת משיקים תוך שימור ואפילו מינוף של התרומה הסגולית שלנו כחוקרים של המשפט. ערב הצטרפותי לפקולטה, מני שלח לי את המאמר שלו על ירידת הפורמליזם ועליית הערכים במשפט הישראלי. המאמר הזה, שאחר כך התפרסם כידוע כספר, הפך את מני באחת לאחד הקולות החשובים במשפט הישראלי. בין כמברך ובין כמבקר, מני כותב בעשורים האחרונים על החברה והמשפט בישראל בעוצמה אינטלקטואלית ובתוך מחויבות עמוקה. אפשר להסכים או להסתייג מהדעות והניתוחים שלו, לא אחת היה לנו ויכוחים חריפים, עד ממש לאחרונה, אבל אי אפשר להתעלם מהם. מני מוביל שיח משפטי, חברתי וציבורי, הוא עוסק בשאלות הליבה הנורמטיביות שאיתן אנחנו מתמודדים כאן ועכשיו. כתלמיד וחבר של מני, אקדיש גם אני את דבריי כאן לאותם נושאים. אז אם הבנתי נכון, וכתבתי את הדברים לפני שאלה, אם הבנתי נכון את תפקידי במושב הזה, אני אמור לייצג עמדה שניתן לכנות אותה ליברליזם נקודה. בכל מקרה, זאת תהיה העמדה שאני אציג כאן בדקות הבאות. ליברליזם נקודה, או בפשטות ליברליזם, מכיר כמובן בטעויות שליברלים עשו. כמו נשאים של כל עמדה אינטלקטואלית, בעבר, בהווה ובעתיד, גם נשאי הליברליזם, בוודאי אלו הישראלים, אינם חפים מטעויות. חלקן הגדול, כך אני מקווה, נעשו בתום לב, אבל גם אלה נחרטו כפצעים אצל נפגעיהם. שום דבר מהדברים שאני אומר בהמשך לא בא להצדיק את הפגיעות האלה, שום דבר לא בא להמעיט מהמשמעות שלהם, שום דבר לא בא לסייג את זכותם של הנפגעים, לא רק להתנצלות, אלא גם לתיקון. זאת ועוד, ליברליזם נקודה איננו ליברליזם דוגמטי, הוא לא יכול להיות. ליברליזם חייב להיות פתוח להכרה בנקודות העיוורון של עצמו, ולניסוח מחודש של המשמעויות וקווי הפעולה הנגזרים, מהמחויבויות ההומניסטיות הבסיסיות שלו. חשבו למשל על הביקורת הפמיניסטית. הליברליזם לא יכול היה שלא לאמץ אותה לתוכו. אחרי הכל, הפמיניזם, גם בגרסה הרדיקלית ביותר שלו, נשען על האמנה הליברלית העמוקה, לפיה לכל האנשים זכות שווה לכתיבת סיפור החיים שלהם. הזכות הבסיסית הזאת, שהמשפט הישראלי בחר לכנות אותה כבוד האדם וחירותו, משמיעה מתוכה היא שלא ייתכן שמסגרות הפעולה החברתיות, בפרט אלה הנתמכות במשפט ועל כן בכוח הכופה של המדינה, יעוצבו למידותיהם של גברים בלבד. המשפט הליברלי עדיין רחוק רחוק מהאידאל הפמיניסטי. עוד לא הגיע הזמן לחגיגות ולתפיחות שכם עצמיות. אבל מה שחשוב לענייננו הוא שאין ליברלים והן משפטנים, גם כשהם גברים, לא יכולים שלא לראות בהבניה פטריארכלית כעוולה. כל מי שלמד את הפיתוח השיפוטי, למשל, של הלכת השיתוף בין בני זוג, מבין את הלקח החשוב הזה. הסיבה לכך נוגעת למכנה המשותף למשפט כמוסד ולליברליזם כאידאה. את המכנה המשותף הזה אני אנסה לזקק לקראת סוף דבריי. בינתיים עוד שתי דוגמאות חשובות, דוגמאות שקשורות זו לזו, לכך שהליברליזם מקפיד להתחדש, אבל שהוא לא נדרש, וגם לא רצוי שידרש, להמציא את עצמו מחדש, לפחות ככל שהכוונה בביטוי הזה, להמציא מחדש, הוא לסטות ממחויבות העל הזאת לכבוד האדם ולחירותו. בעבר,
היה ליברליזם מזוהה עם עמדות אינדיבידואליסטיות קיצוניות. הוא נתפס כמתמקד בחירות השלילית בלבד. אבל בעשורים האחרונים, עמדה זו כבר קיבלה שם משל עצמה. קוראים לה ליברטריאניזם. וכך אכן ראוי. ליברליזם נקודה, בנבדל מליברטריאניזם, לא יכול להתעלם מהאופן שבו כתיבת סיפור חיים מחייבת לא רק עצמאות, אלא גם אפשרויות מעשיות. לכן, אין זה מפתיע ששאלות של צדק חלוקתי עמדו ועדיין עומדות בלב הבמה של הדיון הליברלי. בדומה, ליברליזם נקודה, בנבדל מקריקטורות שלו כאטומיסטים, לא יכול להתעלם מכך שסיפורי החיים שלנו הם תמיד סיפורים חברתיים, שהקשר שלנו עם אנשים אחרים מכונן חלק מההבנה העצמית שלנו, ושהזהות האישית שלנו שזורה בתרבות של הקהילה איתה אנו מזדהים. גם בהקשר הזה הליברליזם מתחדש, ועל כן הוא מכיר הן בחשיבות של זכויות קבוצתיות והן בלגיטימיות של מדינות לאום. ליברליזם נקודה מבין היטל שזכותו של כל אדם לכתוב את סיפור חייו מחייבת שלכל אדם יהיו לא רק חירויות, אלא גם זכויות בסיסיות לבריאות, לחינוך, לרווחה וכיוצא באלה. הוא מבין את זכות הקניין כמשרתת את האוטונומיה, ולכן הוא לא מהסס להצדיק מיסוי פרוגרסיבי, כזה שמקדם את זכותם של הרבים לכתוב את סיפור חייהם, גם אם הוא פוגע בחירותם השלילית של מעטים ביחס למשאבים כלכליים שבבעלותם. בדומה, מכיר הליברליזם בחשיבות פועלו של המשפט בכינון מסגרות פעולה מוגנות שבתוכן יוכלו אנשים לפעול לא רק כפרטים, אלא גם כקבוצות. הוא מכונן אגודות שיתופיות וקיבוצים, ולא רק בעלות פרטית במקרקעים, הוא מעגן את זכותם של עובדים להתארגן ואף לשבות, והוא תומך בשימורם ובפיתוחם של משאבים תרבותיים הכרוכים בזהויות קבוצתיות, ככל שהן מהוות חלק משמעותי בסיפור חייהם של בני אדם. ציינתי שלא נכון לראות בפרקים הדרמטיים האלה בהתפתחותו של הליברליזם כהמצאה של עצמו מחדש, וחשוב לי להסביר למה. חלק מהסיבה מגולמת בדברים שכבר אמרתי. ההכרה בזכותו השווה של כל אדם לכתוב את סיפור החיים כאבן הראשה של הליברליזם, מחייבת מתוכה היא, אין את מדינת הרווחה, אין את הבטחת ריבוי חלופות החיים, ואין את ההגנה על קהילות תרבותיות. אבל הרתיעה שלי מהמצאת הליברליזם מחדש איננה מתמצה בזה שאין בכך צורך. שימור האבן הראשה ההומניסטית של הליברליזם נקודה הוא הכרחי, שכן בלעדיה יובד הליברליזם את המצפן המוסרי שלו. במילים אחרות, אינני ממעיט מעומק השינויים שהזכרתי, אבל כל ההתפתחויות האלה, דרמטיות ככל שהן אחר, שאכן הן, מהוות תיקונים מבפנים של הליברליזם, כאלה שמקרבים את פרטי התוכנית הליברלית לאידאל הנורמטיבי הליברלי, שכן כולן מעוגנות בזכות הבסיסית של כל אדם לכתוב את סיפור חייו. מהזכות הזו עולות ומעוצבות החובות הנוספות בהן מכיר הליברליזם המודרני, בין אם הן חובות של המדינה ובין אם של פרטים אחרים. בה בעת נגזרים ממנה גם הגבולות הראויים של השינויים בתוכנית המדינה הליברלית. בתוכנית המדינית הליברלית. ברור שוויתור על המצפן הליברלי יכול להניב שינויים גדולים יותר, מה שאנחנו רואים בימים האחרונים. אלא שהשינויים הללו לא יהיו שינויים לטובה, להפך. בשעה הזמן שלי הערב אני אקדיש לטיפולוגיה ראשונית של התוצאות האפשריות של מהלך כזה. הסקירה הקצרה הזו תוביל אותי למסקנות עגומות למדי באשר למצב הליברליזם בישראל, יוני 2019. כפי שציינתי, הליברליזם המודרני מבין ומעריך את חשיבות הקהילה והמדינה לחייהם של אנשים ולזהותם. אבל הוא עומד על כך שקהילה ומדינה חשובים בדיוק בגלל התפקיד המרכזי שלהם בסיפור חייהם של בני אדם. כלומר, של כל בני האדם, של כל אדם ואדם בפני עצמו. על כן, הליברליזם מקפיד לקדש שהזכויות הקבוצתיות הנגזרות מההכרה בחשיבות הקהילה והמדינה לא תחתורנה תחת ההצדקה הנורמטיבית שלהן עצמן. זכויות קבוצתיות, ובכלל זה זכות ההגדרה העצמית הלאומית, הן חשובות כי הן חשובות לבני אדם. לכן לא לגיטימי להבנות אותן באופן המסכן את זכות ההגדרה העצמית השווה של הפרטים החיים במסגרת אותן קבוצות. וכן, כמובן שגם לא באופן שפוגע בזכות ההגדרה העצמית של הפרטים שאינם חיים במסגרתם. קהילה ליברלית היא קהילה חשובה לחיים של בני אדם.
זו הסיבה שמשפט ליברלי חייב לתמוך במבנים קהילתיים. זו גם הסיבה שהתמיכה שלו היא מותנית ומסוידת. משפט ליברלי משמר בקפדנות את זכותם של פרטים לעזוב את הקהילות אליהן הם משתייכים. שכן הזכות לכתוב סיפור חיים כוללת לא רק את הזכות לכתוב תסריט חיים אחד ולחיות אותו, אלא גם את הזכות להתנער מתסריט קודם ולהתחיל מחדש. זאת ועוד, משפט ליברלי מכיר בחשיבות הלכידות הקבוצתית ולכן בצורך בהבניית כלים משפטיים תומכי קהילה. אבל בדיוק בגלל שהוא מעגן את הלגיטימיות של הכלים הללו בזכות השווה של כל אדם לכתוב את סיפור חייו, הוא גם מונע שימוש לרעה בהם כאמצעי של הדרה המעוגנת בראיית האחר כמי שאיננו ראוי לכבוד שווה. ושוב, בגין אותה סיבה ממש, משפט ליברלי לא יאפשר שימוש בכלים משפטיים, נניח תקנון של אגודה שיתופית או של עמותה, כעוגן של הכפפה של סוג אנשים אחד, נשים לדוגמה, לסוג אחר של אנשים, מקהילה למדינה. כפי שכבר הזכרתי, המדינה הליברלית מחייבת המון משפט, הן לצורך הבטחת הזכויות הבסיסיות לבריאות, חינוך ורווחה לכל, הן כדי לכונן אוסף נרחב של מסגרות פעולה בין אישיות אבות ומוגנות, והן על מנת לוודא שכל אחת מהמסגרות הללו עומדת בתנאי הכשירות הנורמטיביים של כבוד הדדי לזכות השווה לאוטונומיה. במילוי התכליות האלה שלו, מקיים המשפט של המדינה הליברלית שני ציוויים נורמטיביים. ראשית, הוא מבין את שלטון הרוב כאמצעי להבטחת זכותם השווה של כל האזרחים לכתוב את סיפור חייהם. על כן, הוא מבין את זכויות האדם כעוגן ללגיטימיות של הריבונות המדינתית. עוגן שככזה לא יכול להיות כפוף לגריעה רובנית. שנית, המשפט הליברלי מתייחס לכל האזרחים כשווים, ולכן גם כראויים במידה שווה ליהנות הן מהזכויות הבסיסיות והן ממסגרות הפעולה המוגנות שהוא מכונן. כך הליברליזם נקודה. ואיך תראה, איך עלולה להיראות, ההבניה המשפטית של קהילות ושל המדינה אם נתנער מהאיגון ההומניסטי של הזכויות הקבוצתיות? הנה חמישה סימנים אפשריים של התנערות כזו מהליברליזם נקודה. שלושה סימנים בהבניה של קהילות, שניים בזו של המדינה. ראשית, קהילה. אם קהילה היא טוב כשלעצמו, כי אז ההבניה המשפטית של קהילה כבר לא מחויבת, לא בעיגון הקשוח של זכות היציאה ממנה, לא במחויבות העמוקה לזכות הכניסה השווה אליה, וגם לא בהבטחת המעמד השווה של החברים שלה. קהילה שאיננה ליברלית לא חייבת כמובן להיות אנטי-ליברלית, אבל למשפט שמתנהר מהבנת הטוב שבקהילה כנגזרת של אבן הראשה ההומניסטית של הליברליזם, אין כבר את המשאבים הנורמטיביים המונעים את השימוש באמצעים תומכי קהילה ככלים של שיעבוד, ככלים של הדרה וככלים של הכפפה. כך, במקום חירות היציאה, קהילות יכולות במסגרת כזו לעגן נאמנות ללא גבולות, כזו המעוגנת באמצעי קבילה כגון דמי עזיבה עונשיים, או במנגנוני חיבורות דקעניים של חינוך שהתכלית שלו היא לצמצם את אפשרויות החיים החיצוניות ולהגן ציות חסר פשרות. תוצא מבהיר עוד יותר, אבל קוהרנטי לא פחות, של הבנת הקהילה כטוב אולטימטיבי ולא ככזה המעוגן לזכויות אנשים, הוא ההתייחסות ליציאה כבלתי לגיטימי, כפי שרואים בה למשל אנשי להבה. בדומה, במקום שמירה על המחויבות לזכות הכניסה השווה, זו שמעוגנת במשפט הישראלי למשל, בהלכת קעדן, בחוק המוכר, בחוק הדיסקוטקים, כלים משפטיים מכונני קהילה יכולים להיות אמצעים להדרה של השונה. ולבסוף, במקום הצמדות לרעיון של קהילה של שווים, משפט תומך קהילה שמתנער מהאיגון הליברלי שלו, עלול למצוא את עצמו מאשרר, מגבה ותומך בפרקטיקות קהילתיות מכפיפות ודקעניות. כאלה שמאבנות את מעמדם הנחות של חלק מהחברים בהם, באופן טיפוסי החברות, ביחס לאחרים. הפרקטיקה הקשה מכונה במקומותינו הדרת נשים, מהווה דוגמה מובהקת לזה. גם פסק הדין שבו אישר לאחרונה בגץ ברוב דעות את החלטת בית הדין הרבני לנשל אישה מהרכוש המשותף עקב הטענה שבגדה בבעלה אחרי שנפרדו, לפני שהתגרשו, מצביע על ההשלכות הקשות של שיח של קהילה המתנתק ממה שאני מכנה כאן ליברליזם נקודה.
חמורות במידה דומה הן התוצאות של ויתור נמהר על העוגן של זכותו של כל אדם להגדרה עצמית כעוגן להבנת המדינה וחשיבותה. כזכור, מדינה ליברלית מבינה את שלטון הרוב ככלי להגשמה קבוצתית של זכות היסוד האישית הזאת. בדומה, היא משעינה את זכות ההגדרה העצמית הלאומית על חשיבות השייכות לקבוצת לאום לאופן שבו אנשים מגדירים את עצמם. מנגד, מי שתופס את שלטון הרוב ואת מדינת הלאום כערכים כשלעצמם, לא כאלה שהם מעוגנים בזכות להגדרה עצמית של כל אדם ואדם, כבר לא יכול להתנגד לפגיעות רובניות בזכות השווה של כל אדם לכתיבת סיפור חייו, ועל כן גם בזכויות הנגזרות ממנה, לביטוי, להתארגנות וכו'. פרטים במדינה כזו עלולים למצוא את עצמם כרכיבים או כאמצעים של קולקטיב, קולקטיב לאומי, קולקטיב יצרני או קולקטיב מעמדי. בהתאמה, השיח השולט במדינה כזו איננו שיח של זכויות, אלא שיח של משילות ושל חובות. זאת ועוד, מדינה שכבר איננה מחויבת להבנת האוטונומיה השווה של כל אדם כעוגן של הלגיטימיות שלה, עלולה להידרדר להבניה מנמיכה של המעמד האזרחי של חלק מחבריה. אם למדינה יש ערך כשלעצמו שאיננו נגזר מזכותם השווה של כל אזרחיה להגדרה עצמית, כי אז אין למדינה חובה להכיר בכולם כראויים במידה שווה ליהנות מהזכויות הבסיסיות וממסגרות הפעולה המוגנות שהזכרתי קודם. מדינה כזו איננה נרתעת למשל מחסימת המוסדות המשפטיים התומכים בזוגיות או בהורות בפני בני זוג מאותו המין. היא גם לא חוששת להגן במפגיע בחוק יסוד את מחויבותה העודפת לזהות התרבותית של חברי קבוצת הרוב ואת המעמד האזרחי הנחות של חברי הקבוצות האחרות הנגזר ממנו. כן, אני מניח שעוד לפני שהגעתי לחרפה האחרונה הזו של חוק הלאום, היה ברור שחמשת הסימנים שהזכרתי מאפיינים להבתי יותר ויותר את מדינת ישראל. אני מניח גם שהתיאור המפחיד, אותי לפחות, של מדינה מתנערת מהיומרה להגן את משפטה במושכלות היסוד של הליברליזם נקודה, מבהיר את חטא המתקפה הפרועה על המשפט ועל נשאה שמאפיינת את ישראל 2019. אינני טוען כמובן שנשאי המשפט בישראל היו או אינם חפים מטעויות. כמו נשאי הליברליזם, גם הם חטאו בנקודות עיוורון, כמו נשאי הליברליזם, גם הם מחויבים לתקן את המעוות. אבל הדברים שאמרתי משמיעים, אם הם נכונים, שהטענה לפי המחויבות לזכויות אדם היא אג'נדה פרטיזנית החותרת תחת הכרעות דמוקרטיות, היא פשוט שקרית. יתרה מזו, טענה זו של רובניות ללא גבולות היא השחתת הטיעון הדמוקרטי, שהרי דמוקרטיה היא שיטת המשטר המוסרית ביותר בדיוק בגלל שהיא נשענת על כבוד האדם וחירותו. זאת ועוד, זיהויים של נשאי המשפט עם עמדה פרטיזנית של הליברלים כקבוצה סוציולוגית אינטרסנטית מהווה השטחה של המשפט. פשיטה שהיו, יש, ולצערי גם יהיו שיטות משפט רבות שאינן ליברליות. אבל קיים קשר שאיננו מקרי בין שיח משפטי לבין מחויבות היסוד של הליברליזם נקודה לזכותו של כל אדם לכתוב את סיפור חייו. המשפט מייצב הרי את הכוח המאורגן בחברה. המשפט באשר הוא משפט תובע מונופול להפעלה לגיטימית של הכוח. זה אומר שהמשפט, לפחות במיטבו, חייב לנסות לבסס את הלגיטימציה הזאת. לכן, המשפט חייב להצדיק את עצמו במונחים כלליים, מונחים שיהיו יפים לכל מי שכפוף לו. אז מה אפשר לעשות? איך מתקדמים מכאן? אני לא בטוח שהאקדמיה או המשפט צריכה או יכולה לנסח תוכניות פעולה מעשיות. על אלה מופקדים מנהיגים פוליטיים עם חזון, כאלה הניחנים בחוכמת מעשה ובאומץ לפשרות כואבות שתדירות גם אינן עקרוניות. התפקיד של האקדמיה הוא שונה. מבחינה מסוימת נוח יותר, אבל מזווית אחרת מתסכל יותר. עלינו... עלינו החובה לדבר אמת לכוח, speaking truth to power. הביטוי הזה נסב בדרך כלל על התחת האמת העובדתית והמוסרית בפני השלטון, גם כאשר היא לא נוחה לאוזניו. גם בימינו חשוב במיוחד לדבר אמת נוכח כוח השלטון. בהקשר זה,
בפרט נוכח הדגלים האנטי-הומניסטיים שמניפים בעלי כוח כה רבים, כאן ועכשיו, חשוב במיוחד שלא לתת רוח גבית למגמות המסוכנות שהם מייצגים. אבל בעידן הפופוליסטי שבו אנחנו חיים, האתגר הוא אולי קשה אפילו יותר. לא לחשוש לדבר אמת גם לרוב. גם ברגעים שבהם דואכת דמוקרטיה, גם כשהרעיון הרובני נתפס כאילו הוא יכול לשאת את עצמו מבלי להישען על ההצדקה ההומניסטית שלו, ועל כן להיות מגודר בזכויות האדם ובשלטון החוק. גם אז אין מנוס לחזור על מושכלות הראשונים עליו. תודה.